ותנחומים גם לשם ברדוגו שהודח אתמול מבית האח הגדול. הוא בכל אופן לא לקח את ההדחה הזאת יותר מדי ללב, וגם המפגש עם הצ'ילבה שרון גל לא יותר מדי הטריד אותו. לימור שלנו פגשה אותו רגע לפני שהוא משאיר את פרק הריאליטי מאחוריו. אני יודע בדיוק מי אתה. אתה חושב שאתה יודע מי אני. בדיוק מי אתה. אתה חושב שאתה יודע מי אני. בדיוק מי אתה, אני יודע. בדיוק איך הוא גדלת, מי אתה, מה הדעות שלך וכמה אתה אוכל ישראל, אני יודע. ובגלל זה באתי. אחרי שהיה עיתונאי, וגם פוליטיקאי לא מאוד מוצלח, נראה ששרון גל מצא את יהודו, להיות מתמודד ריאליטי. אימון בוקר אחי. רק שבוע הוא בבית האח הגדול בתור דייר חדש, וכבר קיבל מקסימום זמן מסך, וגם הצליח להשלים את המטרה המרכזית שלו. אני באתי לפה רק בשביל להוציא אותך. אנחנו יודעים שבאתי בשביל. באתי רק בשביל להוציא אותך מפה. מתוך ארבעת הדיירים החדשים, שרון כיכב אתמול. זה רק התחלנו. רק התחלנו. אבל לא רק הוא. גם ג'ודי שנכנסה לבית על תקן המחזרת החדשה של אביחי, והפכה מהר מאוד לאויבת מספר אחת שלו בבית. 48 שעות הוא ישב על כיסא, השתין בתוך בקבוק ולא קם מהכיסא, כי הוא היה באמצע משחקי פוקר. עומר פיתח ניצוצות חדשים של רומן עם שני. נראית טוב. את... לא, בלעד, טוב. ורק עם אנסטסיה, האח הגדול כנראה המשיך את משימת ההתעלמות. אני מחכה. אז שם אכן קיבל הכי פחות קולות אתמול, אבל הוא דווקא לא נותן לשרון את הקרדיט על ההדחה שלו. אני לא אומר שלום לבן אדם כמוך. אם הוא עזב את כל חייו בשביל להיכנס לתוכנית ריאליטי להוציא אותי החוצה, הוא היה צריך להישאר בבית לסמס, נראה לי יותר מוצלח. אני לא חושב שזה קשור אליו באיזושהי צורה. יש לו את הכוח לנצח בעיניך? לא. יגיע לגמר? לא. החברות הטובות של שם בבית, שני ועדן, היו עמומות לראות דווקא את דן נכנס בחזרה לסלון. אבל שם עצמו דווקא לא ממש התאכזב כשארז טל קרא לו לצאת אליו. שם בוילם. זה לא כזה שינה לי, אני אגיד לך האמת. אני כבר מאסתי בחוויה באיזשהו שלב. זו חוויה מאוד מאוד אינטנסיבית. מה שאתה רואה מבחוץ ויש לי הרבה שעות צפייה בתוכנית, זה לא מה שאתה מרגיש מבפנים. זה... משהו אחר לגמרי, מה שרואים בטלוויזיה ומה שמרגישים בבית. משהו נקודתי שאתה יכול להגיד שאתה חושב שמצטייר אחרת? האנשים שיצאו והאנשים שנשארו, האנשים שיצאו היו יותר אמיתיים בסופו של דבר, והאנשים שנשארו היו הרבה יותר אסטרטגיים ומזויפים. כמו מי? בעיניי, אביחי ואורן. חושב שהם משחקים? לגמרי. הם משחקים אסטרטגיה מהיום הראשון, הם עשו את השיעורי בית שלהם, הם לא באמת מראים את הפרצוף האמיתי שלהם, או שזה במינון מאוד מאוד נמוך של מה שהאישיות שלהם בחוץ. אתה לא צריך להיות אני מוקם, בסדר? מבין דיירי הבית הנוכחים, יש מספר מצומצם של אנשים שכנראה יקבלו שיחה או אס-אמס משם אחרי שיחזרו לעולם האמיתי. עדן ואינדל. גם שני. ומה לגבי השאר? בואו נגיד ככה, עדיף שלא יחכו ליד הטלפון. אם אני לא אראה אותם יותר אף פעם בחיים, זה יהיה מוקדם מדי.